שלום לכולם, אני הולך להציג פיצ'ר נחמד שפיתחנו מעל Open Project, כלי לניהול פרויקטים, בפרט פרויקטי תוכנה, ולא רק, שהוא מבוסס קוד פתוח, בחלקו חינמי, והוא אלטרנטיבי לג'ירה, ואנחנו המייצגים שלו בארץ ובמדינות נוספות. זו תוספת שפיתחנו שמאפשרת כתיבת טקסט בעברית, כולל אישור לימין, right to left, וכתיבה נוחה משולבת עברית-אנגלית באותה שורה. כפי שרבים ודאי יודעים, זה שימושי מאוד בארגונים מסוימים, בפרט בשדות שנדרש תיאור מילולי עם טקסט חופשי. אז הנה, אני מציג דוגמה. נניח שאני עכשיו פותח משימה חדשה בשם יוניקורן, ולמעשה אני מעתיק פה טקסט של השיר הידוע. עכשיו שימו לב שכפי שידוע, השיר הזה משלב עברית-אנגלית, אז הכינותי מראש טקסט, חלקו באנגלית, אתם רואים, הוא מיישר לשמאל, חלקו בעברית, וכפי שאתם רואים, דרך הכפתורים האלה אפשר לשלוט, רק להראות, הנה והנה, זה כפתורים בעצם שאנחנו הוספנו למערכת, ועוד שנייה, גם הם יהיו מיושרים, בואו נקפוץ ישר ונשמור את זה. אז מה שרואים עכשיו, שטקסט שמתחיל באנגלית מוצמד לשמאל, טקסט שמתחיל בעברית מוצמד לימין, והוא יכול גם לשלב עברית ואנגלית ביחד בצורה קריאה, אז זה בעצם מה שרציתי להראות, ובאופן כללי אני אגיד שאנחנו מספקים תמיכה למוצר, ייעוץ, שירות מנוהל, הלנן פרטי, מכירת רישוי, העברה למוצר ועוד ועוד. אם יש שאלות על המוצר אפשר לפנות אלינו במייל או טלפונית, זה מופיע עכשיו. להתראות.